ברוכות הבאים לשדרות רוטשילד. שדרה שהיא גם שכונת יוקרה, היא גם מוזיאון פתוח והיא גם אתר מורשת עולמית. היום אנחנו נטייל לאורכה ונגלה ביחד איפה הופיעו שחקני הבימה לפני שנבנה תיאטרון הבימה, כמה עולה דירת פנטהאוס, ומה זה המשחק המגניב הזה שהצרפתים משחקים כאן. מוכנים? מוכנות? יאללה בואו, עוד פרק של הדרכה על המדרכה, יוצא לדרך. בחודש יולי, שנת 2003, מכריזה אונסקו על אזור העיר הלבנה בלב תל אביב כאתר מורשת עולמי. ההכרזה הזאת זוהי בעצם הכרה רשמית בינלאומית בייחודה של עיר תל אביב כמייצגת מובהקת של סגנון אדריכלי מסוים, ושמו הסגנון הבינלאומי, או בשם הנפוץ יותר, אנחנו אוהבים לקרוא לו גם באו-האוס. אז בתל אביב יש 3 אזורים שהם הוכרזו כאתר מורשת עולמי. אזור שמתחיל ממש כאן, על שדרות רוטשילד, ברגע שחוצים את רחוב נחמני, למעשה מה שאני עושה עכשיו, ועד כיכר הבימה, כל זה הוכרז אתר מורשת עולמי, והכינוי של זה עיר הלבנה, ואולי תופתעו לגלות שיש לזה ממש הוכחה, והיא נמצאת ממש מתחתיי. הנה אתם יכולים לראות אותה. אז למעשה מפה, מרחוב נחמני, מתחיל המסע שלנו לאורך השדרה. נסיים את הטיול היום בכיכר הבימה. יצאנו לדרך, אני אספר לכם, אצלם לכם מה שאני מכירה, מה שאני לא מכירה, נגלה ביחד. בקיצור, אתם כבר מכירים, נכון? מהפרקים הקודמים. יאללה, בואו אחריי. והנה תראו, כבר הגענו לבניין שיש עליו סיפור לספר. זה הבניין שאני מצלמת לכם עכשיו. למעשה מה שאנחנו רואים, הכתובת זה רוטשילד 80, ומה שאנחנו רואים עכשיו זה בניין מאוד חדש. סיימו לבנות אותו ב-2020 אם אני לא טועה, וזה דירות יוקרה נכון להיום. אבל אם אנחנו נתחיל ככה לגרד את שכבות ההיסטוריה, אז אנחנו נגיע ל-1927, שם התחיל הגלגול הראשון של המבנה הזה. זה היה עולם שהכיל 270 מקומות ישיבה, והעולם הזה נבנה עבור התיאטרון הארץ ישראלי. התיאטרון הזה עולה ארצה בתחילת שנות ה-20, וב-1927, כאשר מסיימים לבנות עבורו בית, באותה שנה ההרכב מתפרק,
התיאטרון נסגר, אבל אין ואקום בעיר, יש כבר עולם. אז בטוח מישהו יבוא ויופיע כאן. ואכן ב-1928 מי שנכנס להופיע כאן זה השחקנים של הבימה. כן, כן, תיאטרון הבימה, בעשור הראשון שלו, לפני שבנו לו בית קבוע, ששם אנחנו נסיים בכיכר הבימה, זה היה הבית שלהם. עד אמצע שנות ה-40 עדיין היו כאן הופעות של תיאטרון. ב-1948 הפך לקולנוע בשם סדרות. הקולנוע פעל כאן עד אמצע שנות ה-70. דיברתי על זה, הזכרתי את התקופה הזאת בפרק הראשון על הסדרה. האזור הזה ננטש, בתי קפה נסגרו ורוב העסקים יצאו, המשפחות, ולכן הסדרה הולכת והופכת באמת למוזנחת ולא נעימה. אז באותה תקופה גם הקולנוע הסדרות נסגר, הבניין ננטש, אבל שוב אין ואקום, אף פעם, בטח לא בעיר, בטח לא בעיר הצפופה שלנו. ומי שמוצא שם את המקום שלהם זה בני ישיבה, שהישיבה נמצאת מאחורי ברחוב יהודה הלוי. מה שהחבר'ה עושים שם, בני נוער, מעשנים בסתר. והסיפור הטרגי זה שבדל שלא מכבים אותו, מצית את סרטי הפילם שהם מאוד מאוד דליקים, פורצת שריפה, והבני נוער לא מצליחים, שהיו שם וישנו שם, הם לא מצליחים להימלט והם מתים במקום. וזה היה אקורד הסיום הטרגי של הגלגול הראשון של המבנה הזה. באמצע שנות ה-80 נבנה בניין חדש, והבניין החדש המודרני משמש להנהלה של בנק מסד. ושוב מגיעים לעוד גלגול, כאשר הבנקים עוזבים את הסדרה. נכון להיום, אם אני לא טועה, רק בנק אחד עדיין, ההנהלה שלו עדיין יושבת כאן, כל השאר כבר יצאו מפה, ויצאו מהעיר בכלל, לא רק מהסדרה, יצאו מתל אביב. אז באותו גל שהבנקים עוזבים, המבנה המודרני לא שורד גם, הורסים אותו, ואז כבר בונים את הבניין עם דירות יוקרה, שאנחנו רואים היום. יצאה כתבה בעיתון, שלפי הכתבה, מי שקנה כאן פנטהאוס זה, וואו, הבעלים שלי אוני פארם, אני לא זוכרת, רון תומר, אם אני לא טועה, אני אשלים את זה בעריכה, הוא קונה את הפנטהאוס כאן ב-35 מיליון שקלים חדשים, לא פחות ולא יותר. זהו, זה הסיפור. כאילו, אנחנו עומדים על מטר אחד רבוע, מסתכלים על בניין אחד, ותראו כמה גלגולים וכמה סיפורים, וברור שלא נעשה את זה ליד כל בניין, אבל תאמינו לי שכמעט כל בית בשדרות רוטשילד הוא כזה. אפשר לספר עליו מלא, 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 מלא סיפורים. יאללה, בואו נתקדם עוד קצת.
ועכשיו שימו לב, לא התרחקנו הרבה, אנחנו בסך הכל חצינו את רחוב מאזה והגענו לבית סופר מיוחד. זה למעשה הבית שהפך לסימן היכר, אבן דרך באדריכלות הארץ ישראלית בסגנון הבינלאומי. חברים וחברות, בית הראשון שנבנה על עמודים. לראשונה השתמשו בעיקרון הזה של להעלות את הבניין על העמודים ולנצל את המרחב הזה שנוצר מתחת לבניין גם כפתח אוורור, גם גינה שיכולה להיות פשוט גן עדן קטן בתוך כל הג'ונגל בטון הזה. אז הבית הזה נבנה כאן ב-1933. האדריכל זאב רכטר. אומרים שבאוהאוס יש לו 3 אבות בארץ, וקל לזכור אותם כי זה 3 אחיות, דוב, זאב ואריה. הדוב זה קרמי, זאב רכטר, ואריה שרון. אז זאב רכטר למד בצרפת. הוא הושפע מאוד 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 מרעיונות של לקורבזיה. הוא היה בין המובילים באירופה למהפכה הזאת, המהפכה הרעיונית הזאת של תכנון, אדריכלות, בנייה, נוף, ייצור, ציור, פיסול, כלומר כמעט כל האומנות ותכנון ואדריכלות הושפעו מרעיונות המודרניסטים. עכשיו, מה זה למעשה הרעיונות המודרניסטים? בבניין הזה זאב רכטר משלב את 5 העקרונות של לקורבזיה. אז בין העקרונות הנראים לעין זה הבנייה על עמודים, זה חלונות סרט, שהחלונות האלה הם בעצם יוצרים קו אופקי אחד ומאפשרים תאורה שווה לכל החלל, לכל האורך של חלל. קווים כמובן נקיים, בלי טורים מיותרים, והרבה מאוד פסים, קווים אופקיים, מרפסות וגג שטוח, שלא חייבים כבר את הגג המשופע בשביל הניקוז, יש כבר מערכת ניקוז מתקדמת, וזה מאפשר לנצל את הגג לגינה. הרי הג'ונגל בטון בעיר הולך וגדל, ומקומות עם אדמה, קרקע וצמחייה הולכים וקטנים, ולכן מאוד מאוד חשוב לנצל את הגג השטוח לגינות עירוניות. זה לא יעיל בארץ כל כך, כי רוב הגגות השטוחים בארץ אנחנו מנצלים להעמיד את הזכוכיות של דודי שמש או פנטהאוז, ואז זה מאבד את הרעיון החברתי, שהגג למעשה זו צריכה להיות גינה משותפת לבניין כולו.
לסיכום, אני רק אציין כמה מהדיירים הבולטים שחיו בבניין כל כך סמלי ומפורסם. קודם כל, זאב רכטר בכבודו ובעצמו התגורר בקומה שנייה בבניין הזה, אבל גרו פה גם האחים גבריאל ומקסים שמיר. יכול להיות שזה לא מצלצל לכם מוכר, אבל אני מבטיחה לכם שלכל אחד מאיתנו שיש לו אזרחות ישראלית, יש לו פרי יצירה של אחים שמיר. אם לשנייה נוציא את התעודה המזהה שלנו, האחים שמיר היו גרפיקאים, והם אלה שעיצבו את סמל מדינת ישראל. זה הבית המפורסם עם התושבים המפורסמים. והנה עכשיו אנחנו עוברים גם אחד הבתים המפורסמים, שהוא נבנה כאן לא בסגנון הבינלאומי, זה לא באו-האוס, זה הסגנון האקלקטי, ומה שהוא מאוד מאוד מפורסם בזכות הפסל שעומד כאן. וכאן, שימו לב, יש כאן מקום שהוא כביכול ריק ולא מנוצל, אבל עכשיו אף אחד לא משחק, אבל בעיקרון זה מגרש למשחק כדור שבמקור מגיע מצרפת. אפשר לראות כאן מדי פעם כמה גברים, בדרך כלל מבוגרים, כלומר בכזה סביב גיל הפרישה, שמאוד רציניים, כי זה משחק תחרותי, עם כדורי מתכת כאלה, כדורי ברזל, מאוד מרוכזים במשחק. המשחק נקרא פטנג, אם אני אומרת את זה נכון, ויש, זה ממש משחק תחרותי עולמי, בינלאומי לכל דבר. אגב, זה בין אני חושבת משחקים הבודדים, שבהם מותר להתחרות גם לנשים גם לגברים, אחד מול השני, אחד יחד עם השני. בקיצור, הגברים ונשים כאן הם שווים. ועוד משהו קטן שהצלחתי לגלות, שנבחרת נשית, כלומר נשים הישראלית, זכתה במדליית ארד בתחרות בינלאומית במשחק הזה, במשחק פטנג. אז כשאתם פעם הבאה שאתם בסדרה הולכים ורואים את הגברים האלה עם הכדור
המגניב הזה והמוזר הזה, אז תדעו הם משחקים את המשחק פטנק. אני אשתף אתכם במחשבה שהרבה פעמים מעסיקה אותי. הרי תל אביב זאת עיר של ניגודים. זה מתחיל מזה שהשם שלה הוא ניגוד מוחלט, כלומר תל זה משהו שהוא ישן, אביב זה משהו שהוא חדש. זה ממשיך בחיים העירוניים, בכינויים, עיר לבנה, עיר שחורה, דרום תל אביב מול צפון תל אביב, אוכלוסייה מאוד עשירה מול אוכלוסייה מאוד ענייה, וזה מעניין איך המשחק האינסופי הזה של ניגודים נכנס גם לבניינים שדיברנו על הסגנון הבינלאומי. הרי גם בתוך הבנייה עצמה יש את המשחק של צל ואור, של כזה קיר שהוא ריק מול קיר שהוא מלא. גם רעיונית יש בזה ניגודיות. הרי הסגנון המודרני, הבינלאומי, הוא כל כך זכה לכזאת פופולריות בארץ ישראל בזכות הרעיונות שהשתלבו עם הרעיונות של מפלגת העבודה, של חברה סוציאליסטית, של שיתוף, קולקטיב. הרי אמרתי, הגג אמור להיות גינה לכל הדיירים, והתושבים, הדיירים של הבניינים האלה, הם אמורים להיות במקור מעמד הפועלים, כלומר מעמד סוציו-אקונומי בינוני. מהר מאוד מסתבר שהבניינים האלה הם לא כל כך פרקטיים, הם די קשים לתחזוקה. כשבאה הכרזה ויש מחויבות מאוד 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 חשובה לשימור מחמיר של הבניינים האלה, כל זה הפך למעשה את הבניינים בשדרות רוטשילד בסגנון הבינלאומי כמעט ב100% לבנייני יוקרה, דירות יוקרה, ומי שיכול לגור כאן או יכול לקנות כאן בית זה אנשים בעלי הון גדול, מעמד סוציו-אקונומי גבוה, האליטה התרבותית, פיננסית, אקדמית, המצליחנים הכי גדולים
של המדינה הזאת הם אלה שגרים בבתים שנבנו בסגנון הבינלאומי. אז גם פה יש לנו את המשחק הזה האינסופי של ניגודיות רעיונות, רעיון מול מציאות, כמה זה יכול להתהפך. אין לי משהו באמת חכם להגיד, סתם שיתפתי אתכם במחשבות שעוברות לי בראש. אנחנו עוד רגע מסיימים, נגיע לכיכר הבימה, נספר את סיפורה, וניפרד כחברים. אוקיי, הגענו לכיכר הבימה. היום כשאומרים כיכר הבימה, אז כמעט כולם יבינו שמדובר במתחם, כל המתחם הזה בעצם. פעם אבל באמת הייתה כיכר תנועה מול התיאטרון הבימה. מה שקורה כאן זה שבקצה הצפוני של שדרות רוטשילד, הנה אני אעשה לכם עכשיו הרבה סיבובים, מקווה שלא יגרום לכם לבחילה. בקצה הצפוני של שדרות רוטשילד, לפי תוכנית גדס, זה המתחם תרבות, ובמקום הזה גם היה אמור לקום בית העירייה. בית הראשון לתרבות, לאומנות, שנבנה במתחם הזה, זהו תיאטרון הבימה. אז ב-1946 יש כבר פתיחה רשמית של תיאטרון הבימה, הוא מתחיל לפעול כאן. העירייה מקבלת החלטה שפה לא יקום בית העירייה, ובית העירייה יקום כיכר מלכי ישראל, שלימים יהפוך לכיכר רבין, ופה יחליטו להמשיך להקים מוסדות תרבות. בין המוסדות החשובים שנבנה כאן, היכל התרבות, עולם הקונצרטים. אחד המקומות הגדולים בנפח שלו, אם אני לא טועה, 2,500 מקומות ישיבה. מאחורי המבנה של התיאטרון, יש גם מבנה מאוד חשוב, וזהו מוזיאון לאומנות. מי שצפה בפרק הראשון על שדרות רוטשילד, אמרתי שיש בניין, בית העצמאות, שבמקור היה בית פרטי של מאיר דיזנגוף, ראש העיר האגדי. הוא השאיר צוואה ותרם את הבית שלו להקמת מוזיאון לאומנות תל אביב הראשון, אז הוא היה שם. כמובן שבמרוצת השנים הוא בניין מאוד קטן, והוא לא הצליח להכיל את כל התערוכות ואת כל האומנות, ולכן בונים בית חדש לאומנות. מי שהיא תורמת זאת אילנה רובינשטיין, ובשנות ה-70, כלומר עד שנות ה-70, שני הבתים, גם אילנה רובינשטיין וגם ביתו הפרטי של מאיר דיזנגוף, הם פועלים כמוזיאון לאומנות. ב-71 בונים עוד בניין חדש, מוזיאון לאומנות החדש, בהיום כיכר החטופים, בשדרות שאול המלך.
חברים וחברות, הגיע הזמן להגיד להתראות. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה. אם אהבתם את הסרטון אז בבקשה תשימו לייק, ככה הסרטון הזה יכול להגיע לעוד אנשים שזה יכול לעניין אותם. בנוסף, אם אתם אוהבים את מה שאני עושה, אם אתם אוהבים את הערוץ, אז תעשו עוקב ואל תפספסו את הסרטונים שיוצאים כמעט כל שבוע. אני מאוד מאוד שמחה, נהנית ואוהבת לקבל את התגובות שלכם. קודם כל זה מחמם לי את הלב, זה מעודד אותי, וזה גם כיף לדעת שמאחורי המסך יש מישהו, יש אנשים שיש להם דעות ויש להם רצונות ובא להם לשתף את זה איתי. ממש כיף לדעת שאני לא לבד. אני מזכירה לכם שהסדרה הזאת הדרכה על המדרכה. אני תמיד מזמינה אתכם לרשום לי בתגובות מה הרחוב הבא שהייתם רוצים לטייל איתי בתל אביב. ככה אני רואה איפה יש ביקוש, ואני אשתדל ללכת לשם ולצלם לכם את זה בהקדם. שיהיה לכם שבוע נהדר, נפגש בסרטון הבא. ביי ביי.